מי הם השינשינים של הסוכנות היהודית? היי, אמא, מה נשמע? היי, מיוש, נחתתם? אני כאן עם נוגה, אנחנו בדרך הביתה, ממש מחכות להגיע. עשינו עכשיו בעצם שנת שירות באורוגוואי מטעם הסוכנות היהודית. סיימנו את בית וטסנו ישר לגור במונטווידאו, שזה בירת אורוגוואי. העבודה בקהילה היהודית זה עבודה שמרכזה הוא בבית ספר היהודי שבו אנחנו עובדות. מלמדים עברית, מעבירים פעולות על ישראל, על התרבות. הרבה אנשים חושבים שהסוכנות היהודית זה רק עלייה, אבל בעצם זה הרבה מעבר לזה. שנת שירות הזאת נותנת לך המון, חוזרת עם ארגז כלים ומיומנויות שמכינים אותך לחיים האמיתיים. זה מאוד שינה אותי. חזרתי אחרת ממה שיצאתי, באמת המון על עצמי, וגם על הרבה דברים שאני מסוגלת לעשות שלא האמנתי קודם שאני יכולה לעשות אותם. הסוכנות היהודית פותחת עולם של אפשרויות. רוצים להיות שינשינים ברחבי העולם? חפשו עולם של אפשרויות.